טוב לסלוח. כתבה ריקי זקן. לסלוח זה משחרר. לסלוח זה לשחרר. לסלוח זה לשלוח את הכעס למקום אחר. לסלוח זה חשוב. לסלוח זה בריא לגוף. לסלוח זה משחרר גם אותך. לסלוח לך זה לשחרר גם אותך. לסלוח זה טוב ללב. לסלוח זה מרפא כל מה שכואב. לסלוח זה לוותר. לסלוח זה מעורר. לסלוח זה לאהוב את עצמך יותר מכל דבר אחר. לסלוח